טוב, חיבור החשמל של המכונה הוא חיבור חד פאזי, רגיל, סטנדרטי. שימו לב שאתם לא משתמשים בכבל מעריך, מאוד מאוד חשוב. במידה וצריך אפשר תמיד להזמין צינור נוסף ולעבוד עם המכונה ליד נקודת החשמל ולעבוד עם צינור ארוך יותר. אז אני אכניס לחשמל. המכונה שלי צריכה לשכב כשאני עובד. חיברתי למים, חיברתי צינור הלחץ, תכף אני אראה גם את החיבורים. מפסק און אוף נמצא פה, כרגע הוא על אוף, מפסק און אוף, לחצתי, הוא התחיל לעבוד ברגע שאני אלחץ על האקדח. פתחתי מים, יש חשמל, חיברתי את הצינור שלי, חיברתי את האקדח. הלחץ המקסימלי שלי הוא 150, אני יכול להוריד לחץ, אין לעלות מעל 150. שימו לב שהדיזה שלי, יש לי בעצם כיוונון שאני יכול גם לפתוח ולסגור אותה מבחינת הזווית, ובנוסף, במידה והיא תהיה בחוץ, אני עובד בעצם עם סבון מהמכל, שאני מכניס אותו פה, ואז יש לי ברז סבון, ובעצם הדיזה שלי תוציא סבון ומים בלי לחץ. לכן חשוב לציין שבמידה והוא מוציא לחץ פתאום, יכול להיות שהדיזה פשוט זזה קדימה, אתם מושכים אותה אחורה. שימו לב, זה שהוא במצב קדימה. סיימתי עבודה, אני סוגר מים, צי לחץ, הפסקתי את פעולת המכונה, סגרתי את המים, אני יכול לנתק. שימו לב שפה יש לי פילטר, את הפילטר הזה לפחות אחת לשבוע אני מנקה, זה תלוי בכמות השימוש במכונה. צריך לקחת בחשבון שדווקא שהמכונה עומדת, הרבה פעמים אנחנו רואים פה הרבה לכלוך. פילטר הוא פילטר מטבע, אני מנקה אותו תחת מים, מחזיר אותו למקום. לא צריך פה כלים, חיבור פלסטיק פשוט. אותו דבר לגבי הצינור שטיפה בלחץ, אין צורך בכלים. שימו לב שאני תמיד מסתכל שהגומייה שלי פה שלמה, במידה ויש לי נזילות, אני מתקשר ואני מזמין גומייה, אני לא שם פה טפלון, זה רק גורע מהמצב.